לראות את קרין ומכאן היא הגיעה ולאן היא מטפסת בהישגי התחרותיים, קרין היא היום שגרירה בעולם של כל מדינת ישראל והטניס הישראלי. טייבה זה הבית שלי, ויש לי את הזכות היום ללמד את הילדים כאן טניס, להעניק להם את האפשרות לשחק וליהנות כמו כל ילד רגיל, אבל בעיקר לקבל חינוך וערכים דרך המשחק. אין כמו הטניס, כדי להנך לכבוד הדדי, למשמעת ולאחריות, לדעת גם להפסיד בדרך להשיג חלומות, לעבוד קשה ולהאמין בעצמך. זה מה שאנחנו עושים. ככה בונים נכון את העתיד של הילדים. פשוט מדהים לראות איך הטניס מחבר בין דתות, תרבויות וקהילות. הוא יוצר קשרים שלא היו יכולים להתקיים במקום אחר. חברות וחברים למשחק ולחיים בין ילדים, יהודים וערבים ואפילו בין משפחות. זה המרכז הראשון מסוגו בישראל, שהוקם עבור ילדי העדה הדרוזית והחברה הערבית. ומשמש מקום להעצמה ולטיפוח מנהיגות צעירה בחברה הערבית. כאן ילדים וילדות, דרוזים ונוצרים, מוסלמים וצ'רקסים, הופכים לאחים ולאחיות. הם מתפתחים יחד ומקבלים אינסוף טניס וערכים. עולם של ספורט, תכנים חינוכיים, כלים מעצימים וחוויות מדהימות. אנחנו נמצאים ב-23 יישובים במדינת ישראל, 17 מרכזים ו-6 שלוחות. בכל אותם מרכזים מגיעים אלפי ילדים. כל יום אנחנו מחבקים אותם, מטפחים אותם, מאמנים אותם, להפוך אותם להיות אלופים על המגרש ומחוצה לו. כי בשבילנו מגרש הטניס הוא הרבה הרבה יותר ממגרש טניס. זה מדהים מה שמרכז הטניס והחינוך מצליח לעשות במגזר הערבי. תראו את הילדים האלה, תראו את הקשרים שאנחנו בונים גם ברמה חברתי, ברמה תרבותי וברמה קהילתי. על המגרש כל הילדים שווים. לכל ילד בחברה הערבית יש את הזכות לחלום, להתפתח, להפוך להיות מצוין, כמו כל הילדים. הצטרפו אלינו לחזון ולעשייה. זה לא חלום, זו המציאות היומיומית במרכזי הטניס והחינוך בישראל.